זה המקום עם אהוד בנאי. אהלן ושלום לכולכם באשר אתם שם. בשבתות האלה אנחנו קוראים שוב את פרשיות השבוע של ספר בראשית, ושוב אנחנו נזכרים בסיפור המיוחד של המשפחה ממנה יצא עם ישראל. אנחנו שוב מתוודעים ומעמיקים את ההיכרות שלנו עם אבותינו הקדמונים, אברהם, יצחק ויעקב, ואימהות שלנו, שרה, רבקה, רחל ולאה. ויש בסיפורים האלה יחסים מורכבים וטעונים. אהבה, שנאה, קנאה, בנים ובנות, אחים ואחיות, וקשר עמוק שלא ניתן לנתק. הקשר המשפחתי. הקשר שקושר את כולנו. לכל אחד מאיתנו יש משפחה. אין אדם בלי אמא, אין אדם בלי אבא. בתוכנית הזאת נשמיע קצת שירים ונביא דברים שנוגעים באמא ובאבא. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי, ככה עשתה אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. אבא, אני רוצה לחזור אליי, למצוא אותך שם איתי במקום שלי. אני טוב גמור אבא, ושם אני מאמין בעצמי. יונתי בחג והסלע, שמיעיני את קולך, תשאירי לי שיר חדש חדש, יאיר לי ואת מיתרה. אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי, ככה סתם אבא תראה.
אביתר בנאי שר לאבא, וככה עכשיו, האמת היא פעם ראשונה שמתי לב תוך כדי ההזנה לאביתר, ששמתי לב שבמילה בנאי יש גם אב וגם בן, עם יהוד ככה בשביל המזל. כשהייתי ילד קטן, ומאיזושהי סיבה רפואית כזו או אחרת, הייתי מקבל שחרור מהגן או מהבית ספר, ואז הייתי נשאר בבית, לא היה מאושר ממני בשכונה כולה. אמא במטבח, עם סינר, מבשלת, הרדיו פתוח, ואני מדמיין משחקים דמיוניים בסלון או במרפסת או בחדר האמבטיה. בהשפעת קרקס מדרנו אני מאלף עריות ונמרים ומושיב אותם על השרפרפים בסלון, אחר כך ממלא את המים באמבטיה ומשיט בספינה אל האופק, ואחר כך מבריש את הסוס ויוצא איתו לדערה בחצר. והרדיו הפתוח מנגן שירים שאמא שלך ודאי זוכרת. ביטלס, your mother should know, אמא שלך צריכה לדעת. אחרי הצבא אני רציתי לנסוע, אבל זה לא היה כל כך מקובל אז. המסע להודו עדיין לא היה חלק מתוכנית החובה של צעירי ישראל. ואני בכלל שאפתי אל המערב, אל מייק וסוזי, אל האשן של הערים הגדולות, אל מבוך הסמטאות של הסוהו, אל האפור, הגשום, הערפילי והקר, דמיינתי שחפים מעל גלים ירוקים. אבל אבא שלי לא הבין מה בוער, ושאל, מה עם אוניברסיטה? אולי קודם תעשה תואר, ואחר כך תיסע, הוא ניסה לשכנע אותי. הרי פריז ולונדון לא בורחות לשום מקום. אבל אני הייתי בוער, כמו מנוע של מטוס סילון, ואי אפשר היה לעצור זה. ואת השיחה שהייתה ביני לבין אבי בדירת הבית המשותף בגבעתיים, כתב כמעט מילה במילה, משורר וזמר צעיר בשם קט סטיבנס. וככל הנראה, שיחות שכאלה התנהלו באותו הזמן ברחבי הגלובוס, במקומות שונים, בין אבות לבנים, ומן הסתם מתנהלות גם היום. וכך אמר אב, זה לא הזמן לשנות. הרגע, קח את זה בקלות. אתה צעיר, אתה מבין, ויש לך כל כך הרבה ללמוד. מצא בת זוג, התמסד. אם תרצה, תתחתן. תסתכל עליי, אני זקן, אבל מאושר. פעם הייתי בגילך ואני יודע שזה לא קל להיות רגוע כשמגלים כשמשהו מתרחש. אבל קח את הזמן, תחשוב הרבה. תחשוב על כל מה שיש לך. אתה תהיה כאן גם מחר, אבל חלומותיך אולי לא. והבן אומר,
איך אפשר להסביר? כשאני מנסה ומסתובב והולך, זה תמיד היה אותו סיפור, אותו סיפור ישן. מהרגע שיכולתי לדבר, הורו עליי להקשיב. ועכשיו יש דרך, ואני יודע, אני יודע שאני חייב ללכת. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. I was once like you are now, and I know that it's not easy to be calm when you found something going on. But take your time, think a lot. Why, think of everything you've got, for you will still be here tomorrow, but your dreams may not. How can I try to explain? When I do, he turns away again. It's always been the same, same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Change, just sit down, take it slowly. You're still young, that's your fault. There's so much you have to go through. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. All the times that I've cried, keeping all the things I knew inside. It's hard, but it's harder to ignore it. If they were right, I'd agree. But it's them they know, not me. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. אבא ובן, father and son, קייט סטיבנס. לפני כמה שנים, לפני די הרבה שנים למען האמת, הופעתי הופעת מילואים באיזשהו מוצב באזור דרום לבנון. ואחרי ההופעה ניגשו אליי שני הטבחים של המוצב, וככה שניהם עם גופיות מגלגלים ככה, משחקים עם הדיסקית שלהם על האצבע, ואומרים לי, תגיד, בנאי, למה אתה לא שר מזרחית? אמרתי להם, תשמעו חבר'ה, אני חושב שדווקא יש איזשהו נופך מזרחי בשירים שלי. אמרו לי, לא נופך ולא בטיח. תשמע מה זה מזרחית. ואז הם נתנו לי מחרוזת של שירים מזרחיים, ושמתי לב שכמעט כל שיר הייתה בו מוזכרת המילה אמא. ואז אמרתי להם, תגידו לי, מזרחית זה שירים על אמא? אמרו לי, כן. סוף סוף הבנת מה זה מזרחית. אז בשביל שני אותם טבחים יקרים, אני רוצה להשמיע שיר מזרחי. מזרח אירופי, שנקרא איידישה מאמה. זה אחד השירים הכי ידועים על האימא,
והוא חובר על ידי ז'אק ילן ולב פולק. אני רוצה להשמיע אותו בביצוע של הזמרת האמריקאית היהודיה סופי טאקר. היא נולדה ברוסיה בשם סופי קליש בשנת 1884, כשהייתה בת 3 הגרו הוריה והתיישבו בקונטיקט בארצות הברית. את השיר הזה היידיש שמאמה הקליטה באולפני קולומביה בשנת 1928. סופי טאקר נפטרה ב-1966. באמצע השיר היא פותחת באיזשהו מונולוג, ואני רוצה לומר לכם קטע קצר מתוך מה שהיא אומרת שם. כאשר אני עומדת כאן לפניכם, עולה לפניי דמותה של אמי הישישה. לא אישה מפורקסת, ולא גבירה הדורה. אישה קשת יום, שכוחה וכפופה מרוב צרותיה. אך אישה עם לב יהודי טהור ומסירות אין קץ ניבטת מעיניה. האל יכול לזכות אתכם בכל העושר והעושר בעולם. מיליוני כספים, ארמונות, יהלומים, בתים גדולים יפים. אך דבר אחד לא תקבלו יותר. את זה החיים מעניקים לכם רק פעם אחת. אמא. Of things I should be thankful for, I've had a goodly share. And as I sit in the comfort of a cozy chair, my fancy takes me to a humble east side tenement, three flights in the rear to where my childhood days were spent. It wasn't much like paradise, but amid the dirt and all, there sat the sweetest angel, one that I fondly called my brow. I long to hold her hands once more, as in days gone by, and ask her to forgive me for things I did that made her cry. How few were her pleasures. She never cared for fashion styles. Her jewels and treasures, she found them in her baby smiles. Oh, I know that I owe what I am today to that dear לעומת המסירות הטוטלית הזאת של היידיש אמאמה, נביא עכשיו בשביל האיזון שיר על אבא שחור, שובב, ממזר, לגמרי לגמרי לא אחראי, לגמרי לגמרי לא משפחתי, אבא שהוא טיפוס, נווד, נוונד, חסר מנוחה. עליו מספרים בשיר הזה הטמפטיישנס, וכך פותחים ואומרים: אותו היום היה השלישי בספטמבר. את היום הזה אני תמיד אזכור. זה היה היום בו אבי נפטר. אבא שלי, שהיה לי בכלל לא מוכר, ממש איש זר. אף פעם לא ראיתי אותו. רק שמעתי שמועות. ביקשתי מאמא שתאמר לי את האמת עליו,
והיא אמרה לי, כשמעיניה זולגות הדמעות, בני, אביך היה נבד, כמו אבן מתגלגלת. איפה שיניח את ראשו, שם היה ביתו. וכשמת, כל מה שהשאיר לנו זה הבדידות. אביך היה אבן מתגלגלת. Papa never worked a day in his life. And mama, some bad talk going around town saying that Papa had 3 outside children and another wife. And that ain't right. Heard some talk about Papa doing some storefront preaching, talking about saving souls and all the time leeching. Dealing in debt and stealing in the name of the Lord. Mama just hold her head and say, Where he let it
הסופר היהודי אלבר כהן נולד בקרפור וגדל בעיר הנמל מרסי בדרום צרפת. הוא כתב סדרה של ספרים נפלאים, צבעוניים ומצחיקים מאוד על הקהילה הססגונית של האי קרפור. ביניהם בני החיל ואוכל מסמרים. בשנת 1954 הוציא אלבר כהן ספר אישי מאוד וכואב מאוד. פרוזה לירית, שבה הוא מתוודה ומצטער על כך שהיה מנוכר וקר לאמו שאהבה אותו כל כך. אבל הוא התבייש בה, וחשב שהיא שייכת לדור מיושן ומגוחך שזמנו עבר. אחרי מותה, חש חרטה עצומה, וכתב את הספר אשר לאמי. שיר אהבה נוגע ללב, לאם שאיננה עוד. אני רוצה לקרוא קטע שאיתו הוא כמעט מסיים את ספרו, ובו הוא פונה אל כל אותם בנים ובנות שהאימא שלהם עדיין בחיים. בנים לאימהות החיות עדיין. אל נא תשכחו, כי אמותיכם בנות תמותה הן. לו לפחות אחד מכם התייחס ביתר עדנה אל אמו, בזכותי ובזכות אמי, ערב אחד, אחרי קריאת שירת המוות שלי, כי אז כתיבתי לא הייתה לשווא. היו עדינים תמיד עם אמכם. אהבו היותר מאשר השכלתי אני לאהוב את אמי. גרמו לה כל יום מזונחת. זאת אני אומר לכם בזכות חרטתי, בכובד ראש, מפסגת אבלי. מילים אלו שאני מפנה עליכם, בנים לאמהות החיות עדיין, הן התנחומים היחידים שביכולתי להעניק לעצמי. כל עוד אפשרי הדבר. בנים, כל עוד היא כאן. Thank you.
מדי פעם אני עובר עם המכונית ברחוב בו עומד הבית בו גרו הוריי, ורואה שם את העץ שצמח לתפארת, עומד בחצר הבית, זקוף וירוק, והוא כבר יותר גבוה מהבניין. ובכל פעם מחדש אני חושב לעצמי, כמה טוב שהעץ הזה עדיין עומד שם, ומזכיר לי בכל פעם מחדש את אותו אחר הצהריים שבו אמי שאלה אותי, אם ארצה ללכת איתה למשתלה לקנות הציץ למרפסת. לא יכולתי לדעת אז שזו השנה האחרונה שלה איתנו. ויכולתי לסרב כי הייתי אז מנוכר ומדוכה, מובטל מעבודה ואהבה. ובכל זאת, תודה לאל, הסכמתי לצאת איתה למשתלה ובחרנו שם הציץ עם עץ קטן דמוי אשוח. פתאום אמי אמרה שהיא מרגישה רע, שהיא חייבת לצאת מיד מהמקום, אין לה אוויר. מה עם הציץ? שאלתי, והיא אמרה, לא חשוב עכשיו הציץ. אמרתי לה שתצא לחצר ושאני תכף בא אחריה. היא יצאה לחצר ואני רצתי מהר מהר לקופה, שילמתי על הציץ, לקחתי אותו, יצאתי אליה והלכנו יחד בשתיקה אל המכונית. בדרך, ליד החלון הפתוח, היא אמרה שיותר טוב לה עכשיו, וטוב שלא ויתרתי על הציץ. אחרי כמה חודשים היא התקשרה ואמרה שהעץ צומח מהר מאוד ושלדעתה כדאי שיבוא וישתול אותו בחצר כי העציץ כבר קטן עליו. וכך עשיתי, חפרתי גומה, שתלתי את העץ והשקטתי אותו מים. מדי פעם אני עובר עם המכונית ברחוב ועומד בית הוריי ורואה את העץ שצמח לתפארת, עומד שם בחצר הבית המשותף, זקוף וירוק, יותר גבוה מהבניין. ובכל פעם מחדש אני חושב, כמה טוב שהעץ הזה עדיין עומד שם. זיכרון חי לאותו אחר הצהריים שהלכתי למשתלה עם אמי. איך שלא תסתכלי על זה, אנחנו מתרחקים. לא בא לארוחות, לא שומר על קשר עם כולם. ואת לא הולכת לים. את רוצה שיהיה לי נוח, שאני אגור בגבעתיים. אני אמות שם במרפסת באחד החגים. למטה התאספו השכנים. היית קונה לי ממתקים שיפסיק לצעוק. יד ביד היינו הולכים כחול וירוק. כחול ורוח. את אוהבי אותי תמיד, גם אם תהיה לי קרן. התאכזבת מהאישה שלי, היא לא לבשה שמלה, ואני רוצה אותה, רק אותה. היית קונה לי ממתקים שיפסיק לצעוק. יד ביד היינו הולכים כחול וירוק. כחול וירוק. היית קונה לי ממתקים שיפסיק לצעוק. יד ביד היינו הולכים כחול וירוק.
כחול וירוק. כחול וירוק, אמיר לב. יש לי עכשיו עצה חינוכית קטנה לאבא צעיר שיש לו בן בגיל הרך. אתה קונה עגלה תאומים ומושיב את הילד באחד המושבים. והמושב השני ריק כמובן, כן? וככה אתם יוצאים ביחד לטייל. בכל פעם שהילד מעצבן אותך אתה אומר לו, אתה רואה את המושב הריק הזה שלידך? אז תדע לך שישב שם פעם ילד שהרגיז את אבא. כל אחד עובר את זה, צא מזה, מה איתך, עם המבשל בשבילך. שוב בלי מנוחה, מה שהוא אוכל אותך, עוד כוס קפה, זה אוכז ולא מרפא. עכשיו ספר טוב, שם ודאי תמצא על מה לשום. אז אולי תפסיק עם העולם בריא, אז אולי תרגיש הרבה יותר יציב. צא מזה, מה איתך? אמא מבשלת בשבילך. המילים של יעקב רוטבליט, הלחן של מיקי גבריאלו, וזה היה כמובן אריק איינשטיין מתוך האלבום בדשא אצל אביגדור, 1971. רונה קנן הקדישה אלבום שלם לאביה, הסופר והעיתונאי עמוס קנן. היא קראה לאלבום שירים ליואל. וזה השיר שאימא של יואל שרה לו על אבא שלו. הוא טיפס על סולם ושכח איך לרדת. טיפס על סולם ושכח איך לרדת. מאז הוא לא בא לבקר כאן יותר.
הדליל מחפשת הדלת למקום שישב בו בראש השולחן כשאבא שלך חזר לבסור הוא נראה קצת אחרת עכשיו עכשיו הוא מזכרת אומר התלמוד הבבלי במסכת נידה שלושה שותפים יש ביצירת האדם הקדוש ברוך הוא אביו ואמו אביו מזריע הלובן שממנו עצמות וגידים וציפורניים והמוח שבראשו והלובן שבעין אמו מזרעת אודם שממנו אור ובשר ושערות ושחור שבעין והקדוש ברוך הוא נותן בו רוח ונשמה וקלסטר פנים וראיית העין ושמיעת האוזן ודיבור פה והילוך רגליים ובינה והשכל. ובאמת, כך צריך להיות. זה דרך הטבע. ההורים נותנים, והבן והבת לוקחים. אבל מה גדול יכול להיות הפצע והכאב כשההורים מתנקרים לילדיהם? אנחנו שומעים על כך לא מעט, לצערנו. אלימות וניצול מיני בתוך המשפחה, וזה נראה לי הדבר הנורא ביותר שיכול לקרות לילד, וכמה כוחות ותעצומות נפש צריך כדי לרפא את זה. ועל זה צועק ג'ון לנון בשירו החודר שנקרא אמא. Goodbye.
בשנת 1996 הוציא יוסי בנאי ספר שירים שקרא לו כשאימא שלי הייתה מלכה. בשיר הראשון הוא אומר, אימא שלי שהביאה ילדים לעולם בין כביסה לכביסה וידעה להבדיל באמונה שלמה בין קודש לחול, ישבה לה בשקט בבית בין חושך לאור, ובתוך עיניה טיילו ענני סתיו, ובין קמטי פניה המשיך הזמן לנהל שיחות נפש עם שאריות של זיכרון שחיפשו חברה. כששאלתי אותה איך היא מרגישה, ענתה לי מאורהרת, אני מרגישה עכשיו כמו רבע לשש, שש, עוד מעט חושך. What a drag it is getting old. Kids are different today. I hear every mother say, mother needs something today to calm her down. And though she's not really ill, there's a little yellow pill. She goes running for the shelter of her mother's little helper, and it helps her on her way, gets her through her busy day. Things are different today. I hear every mother say, cooking fresh food for her husband's just a drag. So she buys an instant cake, and she finds a frozen steak, and goes running for the shelter of her mother's little helper. And to help her on her way, get her through her busy day. Dr. P, some more of these outside the door. She took four more. What a drag it is getting old. Men just aren't the same today. I hear every mother say, they just don't appreciate that you get tired. They're so hard to satisfy, you can tranquilize your man. So go running for the shelter of a mother's little helper, and for help you through the night, help to minimize your flight. Doctor, please, some more of these outside the door. She took all more. What a drag. I hear every mother say, the pursuit of happiness just seems a bore. And if you take more of those, you will get an overdose. No more running for the shelter of a mother's little helper. They just helped you on your way through your busy dying day. אני רוצה לומר תודה למפיקה שירי דודוביץ', לטכנאי עידן ויינברן, תודה גם לדני אור. כאן אהוד אבי זוהר שמאחל לכולכם, לכל האבות והאימהות, הבנים והבנות, שבת שלום ומבורך, שבת של שלום בית וקירוב לבבות. תודה שהייתם איתנו, להתראות.